אנחנו במועדון ארוחת הבוקר שלנו, ומשהו פה, אופ, הנה. עכשיו נגיד שלום לדן לב, צלם אוכל, ויוגב יארוס, שף במקצועו. בונג'ורנו. והבאתם לנו... בונג'ורנו. ארוחת בוקר טוסקנית. נכון. למה? כי ביקשו ממני. למה לא? והאמת, שדי איבטי, איך הוא, איבטי או איבטי? איבטי. זה כל הסיפור, כי תכלס בטוסקנה אין יותר מדי ארוחת בוקר באיטליה בכלל, אבל אנחנו ישראלים, אז אנחנו רוצים... אז המצאת ארוחת בוקר טוסקנית לטוסקן. אבל הגעתי פה הרבה דברים יחדיו, והכל באמת די טוסקני מקומי, וגם דברים שאנחנו נמצא שם בבוקר, למשל עוגת שמן זית ותפוזים. שמן זית? כן. שאתם רואים כבר חסר שם ביס, זה הביס שלי. תודה רבה. זה מאוד טעים, מאוד מאוד. וביסקוטי שקדים וריקוטה עם דובדבני המרנה וטוטים וכן הלאה וכן הלאה. אתם עושים, הסיבה שאתם פה זה שאתם עושים טיולים לטוסקנה, נכון? סיור קולינרי. עושים סיורים קולינריים באיטליה, בעיקר בחבל טוסקנה, באזור שם, כי מתאפיין באוכל באמת אחר, קצת מאוד מעניין, הנופים. אנחנו בעצם משלבים, אנחנו עושים משהו שהוא קצת אחר מכל הסיורים הקולינריים האחרים. אתה צלם. אני צלם. זאת אומרת שהטיולים גם כוללים, אני מניח, ברוח הזמן הזה גם צילום של האוכל, ולא רק אכילתו. ברור, כי אם היית במסעדה ולא צילמת, כאילו לא אכלת. לכן, בעולם הזה של צילום, שיתוף, תיעוד ושיתוף של האוכל, אז אנחנו בעצם באים ותספרו אתכם לאנשים את הצ'קות. אנשים עם המון תשוקה לאוכל וצילום מגיעים לסיורים האלה, מלמדים אותם לצלם האוכל, מלמדים אותם לבשל, הכל באווירה טוסקנית, בווילה. מטיילים, הולכים למסעדות, מקומות שמייצרים אוכל. שמה סבל אינסופי פשוט. אוכל, אלכוהול, וכן, כן. אוכל, אלכוהול. כמה זמן לוקח מין אירוע כזה? שבוע? שבוע, כן. כן. שבוע ברוטו. אנשים באים בזוגות או ככה? כל מיני. לרוב בסוף באים בודדים מהניסיון שלנו. וכמה יוצאים זוגות? תפתיע אותנו בהתחלה. כמה יוצאים זוגות? כמה יצאו זוגות? כן, זה האמת היא... לא היינו זוגות רומנטיים, היה כאילו חברים, כאילו, שהתאגדו ביחד ובאו. דינמיקה מאוד מעניינת. כן, לרוב משאירים כאילו את הבן זוג או בת זוג בבית. וואלה. כן. מה יש לנו פה? זה פשוט טוטלית. מי זאת הפיצה הזאת שנראית כמו מין... פוקאצ'ה. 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 זה פוקאצ'ה איטלקית קלאסית, הלחם, הספוג, עגבניות, ריקוטה. מלמעלה, אתה יכול לקחת לך איזה חתיכת עגבנייה עם זה, מה שבא לך בכיף. כן, נפל. בסדר. בהרבה מסעדות כפריות באיטליה, האוכל הוא, אתם יודעים, אוכל ביתי. כדי לצלם גם צריך להקפיד על הזווית האסתטית של האוכל, שהכל יישב... אז הבאנו... שכל פלח יישב במקום. אז הבאנו את דנדן. כן, יש כמה טיפים בסיסיים, אתם יודעים, בצילום אוכל, נגיד איפה אנחנו משתמשים בסמארטפון. כן. מדינה של תאורה וקומפוזיציה, תאורה אחורית, הרבה אור יום, הרבה דיילייט. אנחנו ממש מצלמים באיזושהי וילה עם חלונות מוארת. עכשיו עשו פרזנטציה אם אתם רוצים. כן, בבקשה. קדימה. תעשה, תעשה, תעשה. צלם לנו. קדימה. דנו אלוף. זה מבחינת קומפוזיציה, זה א' ב', אתם יודעים, אוכל בדרך כלל אנחנו מצלמים בקומפוזיציה שהיא גובה, אורך. אנחנו מקבלים יותר עומק שדה, יש לנו יותר תלת מימד, צילום דו מימד, אנחנו רוצים להשיג משהו שהוא קצת יותר עמוק. אז אנחנו פשוט מתמקדים, עושים קומפוזיציה, מתמקדים למשהו, נותנים קצת איזשהו רקע מאחור של כל השולחן, מתמקדים בחלק הכי טעים, כי צילום אוכל צריך לראות טעים. ואז רואים יד פולשת לפריים, ולוקחת. זה גם סבבה. מבחינתך זאת מחמאה שמצלמים כל הזמן את האוכל? ברור. אני מתבאס דווקא אם לא מצלמים, זה... זה לא פחות חשוב מהטעם כבר. לא מרגישים פה את השמן זית, כלומר, זה לא... ציפיתי, חשבתי שאני אוכל משהו שהוא... זו הוגה פשוט נהדרת. הוגה מצוינת. מתוקה מדי, והיא פשוט הוגה מרעננת ומדהימה. נכון. והיה היחידה שהמזלגות נורא רחוקים, אז ברשום. סורי, חושב שאתם תבואו משם, אבל... עכשיו. יש לנו... יכולים גם לבוא משם. מי זה שמה? פריטטה. שאתה התחלת מהמתוק, אבל בסדר, גם אני מתחיל מהמתוק בבוקר, אותו דבר. ההוגה כזאת אי אפשר... ההוגה הזאת פשוט כל כך טעימה שלא יכולתי לעשות שום דבר אחר. הסלט? סלט שומר, שומר ותפוזים, שזה עכשיו מאוד עונתי בחורף. גם מאוד מרענן, מתאים לכל שעות היום. ריקוטה עם דובדבנים ותותים. ריקוטה פרסקה. זה ההוגה של דריו. זה דווקא הוגה שלמדתי מקצב טוסקני מאוד מפורסם, שאנחנו מבקרים אותו בנסיעות שלנו. דווקא קצב? דווקא קצב, כן. הוא נקרא דריו צ'קיני, והוא מגיע מכפר ליד פירנצה, שנקרא פנזאנו. והבישול שם, כמו ברוב טוסקנה, הוא לחלוטין נטול כל מוצר חלב. כי באופן ההיסטורי לא הגיע לשם הרבה חלב. אז משתמשים בשמן זית.
במקום חמאה, במקום שמנת. מתאים לי לגמרי. וגם לומדים ממך את כל המתכונים? מתאים לי לגמרי. כן, אנחנו עושים סדנאות בישול, משולבות עם הצילום תוך כדי. מישהו רוצה לנסוע איתכם, מה עושה? נרשם באיסטה. איסטה. כן, אנחנו עושים את זה בשיתוף פעולה מלא עם איסטה. הנסיעה הקרובה שלנו היא ב-26 באפריל, עד הראשון במאי. הרשמה דרך איסטה. יהיה טעים. כמה עולה? יהיה טעים, יהיה כיף. כמה עולה? כמה עולה? אלה, 2,200 דולר, כולל הכל. כולל הכל. כולל הכל. נסיעות, אוכל, אלכוהול, אותנו. צילום, סנת אוכל. ואת כל היופי הזה. איזה כיף. אתם מדברים עוגית? לא, פשוט שתוכלו להיפרד מהעוגה הזאת בצורה שהיא תבין. קח אותה, כן. צ'או בלה. נורא טעים. בריאות, תודה רבה. תודה רבה שבאתם, ואם גם אתם רוצים להגיע אלינו... כולכם קפה מקינטה. כן. אנחנו ניקח הכל. אם גם אתם רוצים להגיע אלינו לאולפן, אתם מוזמנים לכתוב לנו בעמוד הפייסבוק העולם הבוקר. קח את העוגה. הוא ייקח את העוגה. הוא לוקח פשוט עוד דברים יחד איתם. ואנחנו נשוב לאכול. תודה רבה לכם. תודה לכם. מתן, אתה ממתין לנו להביא לך משהו, לעשות לך איזה טייק אווי? פריקטה, פריקטה. פריקטה זה אני אביא. אני לא מאמין כמה היא טובה. כן? וואי. וואו, זה נראה טוב. מה קורה, מתן? מה העניינים? טובים, מה נשמע? בסדר. מה צפוי? יש לנו אירועים מאוד מעניינים שמתקיימים בסוף השבוע. נתחיל עם...